שלום רב לצופי ערוץ טוב. היום נדבר על ההייטק הישראלי, מגמות, איפה אנחנו עומדים, במיוחד בראי המלחמה, בראי האקטואליה, הפוליטיקה, ואין מתאים וטוב לעשות לנו סדר בעניינים האלה מאשר מושיק קוברסקי, פובליציסט, איש תקשורת ומחלוצי ההייטק הישראלי. אהלן מושיק. אהלן, שלום. לפני הכל נצא לפרסומת. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל, ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. כן, אז כולם מוזמנים להצטרף ליחידה המובחרת של ערוץ טוב, יש קישורים מתחת לנגן, ואתם מוזמנים גם ב5 באוגוסט להצטרף לזום עם אליהו יוסיאן, שמיועד רך ורק לחברי היחידה, קישור מתחת לנגן, ובאופן כללי אתם מוזמנים לתמוך בערוץ הכל כך מיוחד הזה, שמביא תכנים שיש רק פה, ומעמיק גם בדיונים, כמו שלא מעמיקים בשום מקום אחר. ושוב שלום לך מושיק. שלום אלכס, מה נשמע? וברוך השם, וזהו, ולפני הכל אני רוצה לשאול אותך את השאלה שכל עם ישראל בעצם שואל כבר זמן מה, לאן נעלמת? טוב, אז לא נעלמתי אולי מהשידורים הקבועים, אני עדיין כותב מאמרים מדי שבוע, מופיע לעתים, אמנם רחוקות, גם בטלוויזיה. אני עוסק היום בפרויקט שאני מקווה שיביא הרבה טוב לעולם, אנחנו נחשוף אותו אני מקווה בקרוב, בתחום שאהוב עליי, תחום המוזיקה, וגם קשור לתכנות, שזה דבר שאני עושה כבר 50 שנה, מקווה שיעשה טוב. אמן ואמן. טוב, אז אני רוצה להתחיל את השיחה שלנו בעצם על תחום ההייטק בישראל. בוא נתחיל אותה בעצם מכובע נוסף שיש לך, בוא נקרא לך איש רנסנס מודרני. אז כובע נוסף שיש לך זה יושב ראש ועדת הפרס של פרסי אטלס, מטעם קרן איין ראנד, ואני אשמח אם תוכל קצת להרחיב על הפרסים האלה, מה זה בעצם, מה זה עושה, מי זכה השנה וכן הלאה. אז תודה אלכס שאתה נותן לי את ההזדמנות לספר על המיזם היפה הזה, שבאמת מאורגן על ידי קרן איין ראנד ובועז ארד, שהוא יושב ראש נשיא הקרן פה בישראל. פרס האטלס החל למעשה בשנת 2016, כשמטרתו למצוא את חברת ההייטק המובילה בישראל, עם קריטריונים מסוימים, חברה שהיא עדיין לא הונפקה, חברה פרטית, גילה בין 2 ל10 שנים, והיא עומדת בקריטריונים מסוימים של מחירות ושווי. וכל שנה אנחנו מגדירים תחומים שבהם אנחנו מתרכזים, כי ההייטק זה תחום גדול ורחב, תכף תראו מה היה השנה ותבינו על כמה תחומים אפשר לדבר. ואני למעשה ב6 השנים האחרונות, למעט שנה אחת, יושב ראש ועדת הפרס, בוועדה נמצאים בין 10 ל12 שופטים, כולם ותיקי ההייטק הישראלי, עשו גם אקסיטים וגם שותפים בקרנות, ובתהליך סדור אנחנו מבקשים מועמדויות מחברות ומסננים אותן, ואחר כך אנחנו דנים, יש קריטריונים גם כמותיים, גם איכותיים, שקובעים מי תהיה החברה הזוכה בסוף. השנה הגדרנו 5 קטגוריות, קטגוריה אחת, איך לא, קטגוריית ה-AI ולמידה עמוקה, מה שנקרא Deep Learning, שעל זה אולי אנחנו נרחיב קצת אחר כך. קטגוריה שנייה, שהיא כמעט בכל שנה אנחנו כוללים אותה, זה קטגוריית הבריאות ושירותי בריאות, מדעי החיים. קטגוריה שלישית מאוד מעניינת, זה כל נושא האוטומציה לתעשייה והחידושים בתעשייה, מה שנקרא Industry 4.0. קטגוריה רביעית נגעה לנושאים של ביטחון אישי והגנה לאומית, שזה נושאים ביטחוניים, שהשנה היה להם רלוונטיות יותר מתמיד, והקטגוריה האחרונה הייתה תחבורה, גם תחבורה רגילה וגם תחבורה זעירה, דהיינו רחפנים ודברים כאלה.
המועמדויות שקיבלנו, היה לנו 160 מועמדויות, אפרופו שוק ההייטק, שיש כאלה שמנסים למכור שהוא גוסס, אז היה לנו 160 מועמדויות של חברות, ואחרי סינון הגענו ל-107, ואת ה-107 האלה, שבאמת חברות נהדרות, בדקנו אחת, כמובן אתה לא יכול לרדת מאוד לעומק, כי זה כמות אדירה של חברות, וכל אחת זה ממש סיפור, ומה-107 האלה, אנחנו סיננו 17 חברות, בשתי קטגוריות 4 חברות, ובשלוש קטגוריות 3 חברות, וכל החברות האלה למעשה הגיעו לפגישה אישית עם ועדת השיפוט, שבה בנוסף לחומר הכתוב שהם הגישו, הם גם הציגו את עצמם, ומה האתגרים שעומדים לפניהם, ואיזה הישגים הם הגיעו, ובסופו של דבר נבחרו 5 חברות, אחת בכל קטגוריה, ומתוכן הזוכה הגדולה. אז בקטגוריית ה-AI יש חברה ישראלית מאוד מאוד גדולה ומצליחה שגייסה הרבה מאוד כסף, שנקראת AI21, שהיא עושה למעשה כלים שמשמשים אחרים שמשתמשים ב-AI, בין 5 החברות הגדולות בתחום הזה בעולם. בתחום הבריאות ומדעי החיים נבחרה חברת Immunite, שהיא חברה שעוסקת במיפוי כל מערכת החיסון של הגוף, מין GPS למערכת החיסון, חברה מדהימה. בתעשייה, חברה שעוסקת בכל נושא ההגנה על מתקני תעשייה מפני התקפות סייבר, חברה בשם קלרוטי, גם כן סיפור הצלחה מבטיח מאוד. בקטגוריה של ההגנה הלאומית נבחרה חברת אקסטנד, שהיא פיתחה למעשה מערכת הפעלה אוטונומית לרחפנים, נושא שהוא מאוד בכותרות, והם למעשה מאפשרים הפעלה של רחפנים בצורה הרבה יותר נוחה ממה שהיה נהוג עד היום, עם הרבה AI בתוך זה. ובקטגוריית התחבורה, חברה די ותיקה אבל מאוד מצליחה בשם אופטיבאס, שהיא עושה למעשה אוטומציה של כל מערכות התחבורה הציבורית בערים רבות בעולם, כולל לונדון למשל ועוד ערים, מותקנים במאות ערים, ולמעשה מאחורי הקלעים מסדרות את כל נושא קווי התחבורה הציבורית מבחינת טיימינג וכו'. אז אלה 5 החברות, והזוכה הגדולה שנבחרה בסוף זאת הייתה חברת האקסטנד שעוסקת ברחפנים, שגם עוסקת בתחום הצבאי היום, ומסייעת לכוחות הביטחון, ואני חייב להגיד שמתוך יתר החברות היו רבות שהיו גם כן כשירות לזכות ולהגיע לתוצאות מאוד טובות, זאת אומרת, אלה לא נבחרו בחוסר ברירה, כי יש לנו רק מספר מוגבל של זוכות, אבל הרבה מאוד חברות. אז כשאתה עוקב אחרי זה, אתה רק רואה שמצב ההייטק הישראלי הוא רחוק. זהו, אנחנו נגיע בהמשך גם לדבר על איפה אנחנו עומדים, לעומת השיח שהיה פה לפני המלחמה, ואני באמת רוצה טיפה, אקסטנד, החברה הזוכה כאן, בעצם לוקחת אותי לעניין הבא שמעניין אותי. בעצם כל נושא הבינה המלאכותית היום בעולם מייצר איזשהו סוג של מרוץ חימוש טכנולוגי, כי הטכנולוגיה מחוברת מאוד מאוד חזק לתחום הביטחון ובכלל לתחום המלחמה, ואותי, ואני מניח שגם את הצופים בבית, מאוד מעניין לדעת איפה ישראל עומדת במרוץ חימוש הזה, במיוחד לאור העובדה, נגיד שאנחנו רואים כאן בתחילת המלחמה, נגיד בתחום טכנולוגי אחר, שזה ההתמודדות שלנו עם נושא הכטב"מים, אנחנו לא במצב מי יודע מה. אז מעניין מאוד בתחום הבינה המלאכותית והיישומים הצבאיים שלה, איפה ישראל עומדת, וגם מבחינת תשתיות המחשוב שיש כאן וצריך לפתח כאן, גם מבחינת האנרגיה, מדובר בתעשייה שהיא מאוד עתירת אנרגיה, תעשיית הבינה המלאכותית, מבחינת חינוך אולי, מבחינת אולי הסרה של כל מיני חסמים שצריך להסיר בדרך. כן, שאלות מצוינות, אבל אני חושב שרוב הצופים שלנו קודם כל צריך להסביר להם ומה AI מהווה קפיצת מדרגה על פני מה שידענו עד היום, כי הרבה אנשים לא ממש מבינים כמה זה באמת משנה, זה סוג של שינוי פרדיגמה משמעותי לעומת המקום שהיינו. אני נוהג להסביר את זה, וזה כמובן הסבר פשטני, כי נושא AI הוא מאוד מאוד מורכב, וגם אני לא מגדיר את עצמי כמומחה ל-AI, אבל אני פחות או יותר מבין את התהליך.
בתכנות רגיל, באלגוריתמים רגילים, מה שאנחנו עושים למעשה מאז תחילת עידן המחשב, אנחנו למעשה מסתכלים על נתוני קלט מסוימים, ואנחנו יודעים שאנחנו רוצים להגיע לנתוני פלט מסוימים, ואנחנו אלה שכותבים את השיטה, מה שקוראים האלגוריתם, שלמעשה מתרגם את נתוני הקלט לנתוני הפלט. זאת אומרת, יושב מתכנת, והוא למעשה מגדיר שיטה שלפיה הוא יגיע לתוצאה. למשל, אם ניקח נושא שהוא עכשיו מאוד חזק ב-AI, ומיד אני אסביר איך זה ההבדל, אם אתה רוצה נניח לזהות בתוך תמונה כלב, אז יושב ומתכנת וכותב תוכנה שעוברת על הפיקסלים, ומנסה להתאים את זה בעזרת התוכנה לאיזושהי תמונה של כלב. AI זה חיה אחרת לגמרי. ב-AI למעשה המחשב הוא זה שכותב את השיטה. זאת אומרת, מה שאתה עושה, אתה מלמד אותו, אתה אומר לו, הנה, זה קלט, ואני אומר לך שהפלט של הדבר הזה צריך להכיל כלב, יש פה כלב. אחר כך אני אתן לך עוד קלט, ואני אומר לך, שמה אין כלב, ועוד אחד, שמה יש. וכמובן, כלב זה דוגמה פשוטה, אבל כל מיני דברים שיש בתמונה. וככה אני מזין לך מאות אלפים, מיליונים של תמונות כאלה, וכל אחת אני אומר לך, אם זה מכיל או לא מכיל. והאלגוריתם של הלמידה, של הבינה המלאכותית, למעשה, בתגובה לזה בונה מכונה, מה זאת אומרת? מכונה וירטואלית, לא מכונה פיזית, שזה למעשה אוסף של נוסחאות שמשנות מספרים כל פעם בתזוזה מאוד קטנה, והחיבור שלהם ביחד אמור לתת את התשובה הנכונה, וכך המכונה הזאת למעשה מחיילת את עצמה. התוצאה של הדבר הזה שאנחנו מקבלים אלגוריתם שלא בן אדם כתב אותו, הוא למעשה מבוסס על סוג של עצמים קטנים כמו הנוירונים במוח, ולכן גם קוראים לזה בינה מלאכותית, שכל אחד מהם עושה איזושהי פונקציה קטנה והכל ביחד מתחבר לתשובה הנכונה. גם ה-Generative AI, מה שאנחנו כבר מכירים וחלקכם בוודאי משתמשים, ChatGPT, עובד בצורה דומה, זאת אומרת לימדו אותו, ישבו ולימדו אותו עם המון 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 דוגמאות, מה צריכה להיות המילה הבאה הנכונה, וככה הוא בונה את הטקסט הנפלא, שנוצר למעשה לגמרי על ידי מכונה, ובאמת קשה להאמין שזה נוצר, ואני שמעתי אחד המומחים הגדולים ל-AI שאומר, שאפילו המומחים לא יודעים תמיד להסביר איך זה מגיע לתוצאה הטובה שזה מגיע אליה, וזה נושא שמאוד מאוד מסקרן איך כל הנושא הזה עובד. אז זה לגבי הבנה בסיסית איך ה-AI עובד. אוקיי, אז בואו נחזור בעצם לעניין מרוץ החימוש הטכנולוגי. איך זה מתחבר לעולם המלחמה נאמר? ואיפה אנחנו במדינת ישראל עומדים מבחינת התשתיות שנדרשות כאן, גם מבחינת, מן הסתם השיטה הזאת שתיארת היא דורשת משאבי מחשוב אדירים, משאבי אנרגיה אדירים. איפה אנחנו עומדים מהבחינה הזאת? אז קודם כל, מזמן כבר אנחנו לא במצב שבן אדם עובד על משאבי מחשוב שהם בחדר האחורי שלו, והוא בונה את המחשבים שלו. אנחנו למעשה, לא רבים שמו לב, אבל בתחילת שנות ה-2000 עברנו למעשה בצורה מסיבית לנושא המחשוב המבוזר. דברים כמו יוטיוב, גוגל, ג'ימייל, שפעם היה על המחשב שלנו כל התוכנות שמריצות את זה, אם רציתם לראות סרט, אז מישהו היה שולח לכם את הסרט כקובץ, והייתם רואים את זה בנגן שנמצא אצלכם במחשב. כן, היום הכל בשרת ובענן. בדיוק, עכשיו, גם ב-AI זה אותו דבר, זאת אומרת, גם ב-AI יש היום שרתי AI שמריצים למעשה את המודלים. רוב החברות שסיפרתי עליהן, והיום אפשר להגיד שבין החברות לדוגמה שהגישו את המועמדות לפרס האטלס, חלק גדול מהם משתמש בטכנולוגיה של AI לצרכיהם, בין אם זה נניח חברת אימיוני שעובדת על מערכת החיסון של הגוף, היא גם משתמשת בכלי AI, אבל היא לא מחזיקה את השרתים שמריצים את המסה הגדולה הזאת של החישובים אצלה במשרד בתל אביב, היא עושה את זה בעזרת הם מחשבים שנמצאים מעבר לים, במרכזי חישוב ייעודיים לכך. בלי קשר לזה, המדינה גם עובדת על נושא המחשוב, כדי שיהיה גם מרכז גדול של AI פה בישראל,
וגם לא רק לתחום של ה-AI, גם למחשוב הקוונטי, שזה תחום אחר שגם קיבלנו על זה מועמדויות, ויש שם גם כן דברים, שם אנחנו קצת יותר מאוחר, עוד איזה עשור, אנחנו נראה התפתחויות מסיביות בתחום המחשוב הקוונטי, שלא ניכנס אליו כרגע, וגם לזה מדינת ישראל בונה מרכזים. אז מבחינת השימוש ב-AI, אין ספק שאנחנו בין המובילים, כי בכלל ההייטק שלנו הוא בין המובילים בעולם. מבחינת המשאבים וכולי, אז יש חברות גדולות שנמצאות פה בישראל, ויש שירותים שהם נעזרים מעבר לים. עכשיו לתחום הצבאי שאמרת, כמובן שגם התחום הצבאי הוא מאוד מאוד משתמש ב-AI, וזה כמובן מתחבר למכשור הפיזי, כשדיברת קודם על היעדר תשובה מספקת לרחפנים, אז זה לא בהכרח קשור ל-AI, כי אם אתה מדבר נניח על מערכת לייזר, שהיא אחת התשובות שמדברים עליה כתשובה לרחפנים, היא בפיתוח, היא לקראת סיום אני מקווה, מדברים על זה שבשנה הבאה היא כבר תהיה. כן, בשנה הבאה. אני בטוח שגם במערכת הזאת הושקעו כבר והוכנסו פיצ'רים של AI, למרות שאני לא מכיר ולא יודע בוודאות. כן. אוקיי, אז זה בעצם לוקח אותנו לעניין הבא, וקצת נגענו בו ככה בהתחלה. לפני שהתחילה המלחמה, דובר כאן במסגרת השיח שהיה כאן על הרפורמה, דובר על משבר ענק שהולך להיות פה בתחום ההייטק, והשקעות שיברחו מכאן, ומיליונים ומיליארדים שיעזבו את ישראל, ואכן ראינו ב-2023 ירידה של כ-50% בהשקעות בהייטק המקומי, שזאת ירידה שהיא דרמטית יותר בהשוואה לירידה שהייתה בכל העולם ב-2023 כתוצאה מהירידות בשווקים שנה קודם ב-2022. מצד שני, עיקר הירידה הייתה בהשקעות מקומיות, דווקא בכספים שנכנסו מבחוץ, שיעור הירידה היה מתון הרבה יותר, אז בוא תגיד איך אתה רואה את העניין, האם התעמולה הצליחה והצליחה להבריח מכאן השקעות, או שבעצם זה היה בעיקר אחיזת עיניים, כל הסיפור הזה. זה שזה לא עושה טוב לשוק, כשאנשים אומרים שהם מתכננים לערער את היציבות פה, אנשים שמריצים חברות גדולות, שמודיעים שהם הולכים לצאת מפה ולברוח, ברור שזה לא עוזר, זה לא אווירה טובה. אתה ואני יודעים שכל הקשקוש על זה שהרפורמה תפגע בתעשיית ההייטק, הוא לא החזיק מים, זאת אומרת, אם כבר, אז הרפורמה הייתה אמורה להועיל לתעשיית ההייטק, על זה שהיא הייתה מכניסה ודאות, בכך שבתי משפט ישפטו בהתאם לחוק, ולא על פי מה שבא להם. אבל גם הזרם האחור הזה, שניסה לערער את תעשיית ההייטק מבפנים, שניסה לדבר על הוצאת כספים מהארץ, וכאילו יד משמיים באה והפילה בנק מרכזי בסיליקון ואלי, סיליקון ואלי בנק, בזמן שדיברו פה על הוצאת הכספים ואיפה לשים אותם, במשענת כנראה רצוץ שם שמתפרק. אז כאילו באה איזושהי עזרה כדי לרסן את הגל האחור הזה, אבל זה עדיין, הנכס העיקרי שלנו זה ההון האנושי, וההון האנושי זה אנשים שרוצים להישאר בארץ, מרגישים שייכות לארץ, מרגישים קשר לעבר, להווה ולעתיד המשותף ולמשפחה שלהם ולחוג שלהם, והאנשים האלה נשארים בארץ, ויש לנו הון אנושי שהוא עולה בהרבה רמות, כמעט על כל מדינה בעולם, ואת זה לא הצליחו, ואני מקווה שגם לא יצליחו לערער. אתה צודק אלכס, שבאמת היה בשנת 2023, בגלל השנת 2022, בגלל האינפלציה, בגלל המלחמה באוקראינה שגרמה להרבה אי שקט ואי יציבות בעולם, היה ירידה משמעותית בסנטימנט של ההייטק בכלל בעולם, וגם עכשיו הסכנות עדיין קיימות, אנחנו נדבר על זה אולי בפעם אחרת, על ההשפעה הגלובלית של שינויים פוליטיים ובחירות פוליטיות שמדינות עושות, יכולה להיות לזה השפעה דרמטית על שוק ההייטק בעולם, ובעקיפין גם עלינו. אוקיי, לסיום מושיק, ככה שאלה שדי מתחברת לנושא הקודם,
זה לא סוד שההייטק בישראל, יש לו איזושהי הטיה, לפחות בשדרות ההנהלה שלו, יש לו איזושהי הטיה פוליטית שמאלה. איך אתה, ממרומי הניסיון שלך בתחום, מה לדעתך הסיבה לזה, ואיך אפשר לשפר את העניין הזה קצת, לאזן אותו? טוב, צריך לחזור למושכלות יסוד, הספר שבטח קראת של גדי טאוב, נייחים וניידים. כמובן. אנשי ההייטק הם ניידים. אני יכול, בעוונותיי, אני יכול להגיד, אני המון שנים כבר בהייטק, זו תקופה שגם אני הרגשתי כך, אי שם בשנות ה-90, כאשר הסתובבתי המון בעולם בחברות, ואתה נחשף לאנשים מתרבויות שונות, ממדינות שונות, ואתה מתחיל להרגיש שאתה אזרח העולם, כן? וכל הדברים המסורתיים, המקומיים, מתחילים להיראות לך פרובינציאליים, ואתה חושב על מסעדות יוקרה ועל פעילויות שעות הפנאי והמקומות היפים שאתה רואה בעולם, ואתה פחות כעובד, לא כתייר, כן? אתה ממש משתכשך עם האנשים שם, ואז אתה מתחיל להרגיש לפעמים קרוב אליהם יותר מאשר לבני עירך. ואני חושב שהרבה אנשי ההייטק סובלים מהסינדרום הזה, אבל בסופו של דבר צריך איזושהי טלטלה, אם זה ביטחונית, לא שאף אחד מזמין את זה, אבל טלטלה כזאת גורם לך להרגיש בעצם איפה אתה באמת שייך. ויש הרבה אנשים, אני אישית מכיר הרבה אנוסים שמדברים איתי ככה בשקט על זה שהם לא חושבים ככה, אבל הם לא אומרים אף מילה כי זה יכול להזיק להם. זה עצוב. בין היתר נוצר על ידי תקשורת שמלווה את זה, ובעצם גורמת לך להרגיש שאתה איפשהו מוקצה, אם אתה חושב אחרת מהחבורה הזאת של המקובלים במרכאות. אחת הסיבות שאני יוצא ומתראיין ואומר את הדברים, זה כי אני רוצה לתת גם לאנשים אחרים את התעוזה להגיד את זה, כי בסך הכל כשאתה שוקל את הדברים ברמה ההגיונית, ואתה מנתח את הדברים, בין אם זה לגבי הרפורמה המשפטית בשנה הקודמת, בין אם לגבי היחסים העתידיים שלנו באזור שלנו, ובין אם זה לגבי טקטיקה ואסטרטגיה, איך אנחנו מתנהלים כאן בסביבה הקשוחה הזאת, אז זה מותיר לך רק מסקנה אחת, שהדרך שהימין מוביל, ואני לא מדבר כרגע על כל מיני קלקולים פה ושם, אלא הדרך האסטרטגית שהימין מוביל, ושבנימין נתניהו מוביל בזהירות ובנחישות, זאת הדרך היחידה שיכולה להוציא אותנו מהמשבר הזה. ועוד מילה אחת על המשבר, כי הרבה אנשים הולכים עם הראש באדמה, ואם יורשה לי אני חייב להגיד עוד מילה. שאל אותי חבר טוב, חכם, שאלה, מתי היינו במצב טוב יותר, לפני שנה או היום? והתשובה השטחית היא להגיד כמובן לפני שנה, אבל התשובה האמיתית היא היום, מכיוון שלפני שנה עמדנו בפני כל אותם בעיות שאנחנו יודעים היום, בהבדל אחד, לא ידענו, או הרבה אנשים היו בהכחשה שהן קיימות, ולכן היום, כאשר אנחנו יודעים שהבעיות האלה קיימות, אנחנו במין סוג של טיפול כימותרפי כזה, ואנחנו, הוא קשה, הוא לא נעים, הוא כואב, אבל בסופו של דבר זה הדרך היחידה, זה לנקות אותנו מהבעיות שאנחנו הרבה שנים היינו בהם ופשוט הכחשנו. אין ספק שאור השמש הוא המחטא הטוב ביותר, וגם אין ספק שלא מעט מאותם מנהלים ניידים בחברות ההייטק השונות, בסופו של דבר חייבים את השגשוג והפריחה של החברות שהם נמצאים בהם, לא מעט ממנה למדיניות המושכלת והאסטרטגית שמנהל בשנים האחרונות הימין וראש הממשלה נתניהו. תודה רבה מושיק, תודה רבה לכם שצפיתם בנו, מזמין אתכם ללחוץ על הלייק, מזמין אתכם גם להגיב, לעשות מנוי לערוץ במידה ואתם לא מנויים, להצטרף ליחידה בקישור מתחת לנגן, וכמובן לתמוך בערוץ טוב, שרק ערוץ טוב מביא לכם תכנים כל כך מעניינים ומעמיקים. תודה רבה. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר
טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.